האדם צריך להיות חזק שהאינטרס אישי יהיה רק במסגרת של לחיות וחי בהם, ולא יתאשר בהם. הסבא בבא מאיר היה אומר לבני ביתו, תחיו תשתו כמו מלכים, אבל אל תשמרו פרוטה. תשמרו פרוטה זה גזל של ציבור. שהרב יוכל, ישתה, יהיה לו הכל, ככה אנחנו אומרים לכל הרבנים בישיבה, תאכלו, תשתו, תשמחו. ברגע שתתחילו להיות עסקים ולשמור ולעשות, איבדתם את התורה, איבדתם את הישיבה, איבדתם את הכל. שמה, שלוקח כסף של ציבור ורוצה להיות לשמור את זה? למה האדם הזה עבד, הוציא את הכסף שלו, למה תיקח את זה? הוא נתן את זה שזה יהיה לתורה. בסדר שגם הרב יוכל וישן ויהיה שמח, אבל לא שהרב ייקח את זה ויעשה בזה עסקים. רב שלוקח צדקה לאנשים ולוקח לעשות בזה עסקים, זה פעם מישהו שאל אותנו שאלה לפני כמה שנים, שהוא תרם לאיזה רב סכום, למישהו, סכום עצום של כסף. ואחרי שנים הוא הבין שכל הכסף בבנק, ולקח את זה לעצמו. שאל אותנו, רב, קיימתי מצווה צדקה או לא? אז אמרנו לו, מצווה צדקה קיימת, נתת, הוא גנב, זה בינו לבין השם, מחשבונות שלו עם השם, אבל תופח על מנת להתפיח, אין לך. מתי שאדם נתן כסף לתורה והרב אכל ושתה וישב ונתן שיעור תורה, הוא נהיה שותף בזה. מתי שאדם קנה ספר תורה וקוראים לתורה, הוא נהיה שותף בזה. ועד הבית כנסת נהיה שותף בזה. מתי שלוקחים כסף ושומרים ואומרים נעשה בזה עסק ונעשה כך, אדם עבד, מה זה כסף? דמים, מה זה דמים? זה הדם של האדם. הדם של האדם, לקחת את הדם ואתה משתמש בזה לדברים אחרים? זה דברים לא יביא השם שלא אכלו, השם לא סולח על כאלה דברים. ואחר כך רואים רבנים שהילדים שלהם הולכים לא בדרך השם והולכים ועושים עבירות. למה? כי הם לקחו כסף של צדקה, גם אם היו צדיקים, לא ידעו איך להשתמש בכסף של הצדקה, והכילו את הילדים שלהם רעל, והילדים שלהם יצאו מדרך השם. ככה אומר רב מנחם מנדל מרימינוב.